לכולם, כי אני הפיילר ואני כאן עם המסע האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-12 ל-19 בדצמבר 2020, זה עוד רגע נגמר, מתקדמים ל-2021. לא קלה, לא קלה היא דרכנו, לא קלה. פה אני מדברת בעצם על מה שקורה בשמיים, משפיע על כולנו, בני כל ובנת כל המזלות, ועל הדינמיקה האנרגטית בשמיים, על פי האסטרולוגיה ההתפתחותית, על פי האסטרולוגיה בכלל, ועל פי אסטרולוגיה התפתחותית או אסטרולוגיה של התפתחות הנשמה בפרט. אני רוצה להגיד בתחילת הווידאו הזה שיש כרגע 25% הנחת קורונה על כל המפגשים איתי האישיים, הקבוצתיים, ללימודים, לפתיחת מפה, שאלות, עניינים. צרו איתי קשר, תשתמשו בהנחת קורונה המיוחדת הזאת. ויש קורסים חדשים שנפתחים גם למתחילים, גם למתקדמים. אתם מוזמנים מאוד ליצור איתי קשר. אני רוצה להמשיך ולומר שתי בקשות לכל מי שצופה כרגע. ובכם יודעים שאני ניסיתי להביא כדי לכדי איסוף של כמה שיותר מידע על בן אדם שהתחזה לאסטרולוג ובעצם תקף בנות. התחקיר על כך שודר בצינור בשבוע שעבר. ועדיין אני קוראת לכל מי שנפגעה מהבן אדם הזה ועדיין לא הלכה להתלונן במשטרה, זה חשוב, חשוב שהוא יישב מאחורי סורג ובריח, שהוא ירצה את העונש המגיע לו על הפגיעה בכל אותם אנשים. מי שלא עשתה את זה, יש פה אנשים שיתלכו איתך, יתמכו בך, קומי והגישי תלונה. זה דווקא כך שיש הרבה מתלוננות שיכריע פה את הכף בצורה הברורה והחזקה ביותר. בכלל, כל מי שנפגע מאסטרולוג או מאסטרולוגית בעולם הזה, חשוב שידבר. זאת הדרך שלנו לעשות את הקהילה האסטרולוגית שלנו למקצועית ולאתית יותר. אני נמצאת במהלך של מאבק מול אחד האסטרולוגים הכי מפורסמים בעולם, שהתנהג איתי בצורה מינית לא נאותה לפני יותר מעשור, שכרגע חוטף על זה אש, כי אני סיפרתי את זה באחד הוידאוים שלי ומהם לתבוע אותי על כך, אבל הכל אמת. אנחנו לא מוכנות שמישהו בעולם הרוחני והתרפיוטי הזה שלנו, של האסטרולוגיה, זה לא אוניברסיטה, זה לא עריכת דין. זה משהו שיותר מזכיר טיפול או מקום רוחני. ולכן זה לא הגיוני שמיניות, קרנליות, גשמיות תתערבב, שהחול הזה יתערבב הקודש. לא נוגעים בכלים כאלה גסים במקומות כל כך עדינים. אז אם מישהי או מישהו נפגעו מאסטרולוג או מאסטרולוגית בעבר, זה הזמן להרים את הכל, זה הזמן של כולנו לעשות את הקהילה הזאת לטובה יותר, אתית יותר, מוסרית יותר. במובן שהבן אדם הזה שפגע בנשים הוא לא היה אסטרולוג מקצועי, הוא התחזה לאסטרולוג. אבל אחת הבעיות בתחום שלנו זה שכל אחת וכל אחד יכולים לקרוא לעצמם אסטרולוגים, ואף אחד לא יכול לשלול מהם את התואר הזה. ולכן מאוד חשוב שכשאתם בוחרים מייעץ או מייעצת, שתדעו שיש להם את הניסיון והכלים המקצועיים הדרושים. וזה אומר לימודים שלפחות, לפחות, לפחות, לפחות 15-20 שנה. אוקיי? ואם זה מישהו מהאנשים הצעירים, שכבר לומדים אצל אסטרולוגים מקצועיים, אז שיהיה להם לימודים של לפחות, לפחות, לפחות שנה וחצי. עם מורה או מורים מקצועיים, ועדיף גם הסמכה בתחום מאחד הארגונים לפחות המקצועיים האסטרולוגיים בעולם. ועכשיו בואו נרד אל השבוע, בשעה טובה אחרי 4:30. אז השבוע הזה כל השמיים הופכים להיות הרבה יותר דינמיים. הקצב מאיץ. כפי שאמרתי, אנחנו נכנסים לכל כך הרבה אנרגיה משתנה של קשת, שזה כמו האנרגיה המשתנה היא טובה בלהפיץ דברים. היא תמיד בעבר הייתה קשורה למגפות, לאסונות טבע,
לדברים שהם גלובליים באופי שלהם. ואנחנו נכנסים להרבה מאוד אנרגיה כזאת עכשיו. אנחנו נכנסים ל... תנו לי להזיז קצת את המצלמה שלא יהיה לכם חתוך פה. אנחנו נכנסים להרבה אנרגיה כזאת בשמיים, דברים הולכים לרוץ הרבה יותר מהר, באופן הרבה יותר משוחרר, אנחנו הולכים להיות הרבה יותר כלילים באיזשהו מקום, אבל הסכנה פה שהכלילות הזאת תגרום לנו להכליל במקומות שצריך להחמיר בהם. וזה יכול לגרום, לפחות מבחינת הקורונה, לעלייה חדה בתחלואה בגל שלישי, זה יכול גם לגרום לשינויים הרבה יותר משמעותיים ודרמטיים בחיים של כולנו, גם כאנושות, גם כציבור וגם כבני אדם פרטיים. אנחנו הולכים לקראת ליקוי שמש מלא ב-14 לחודש, במעלה 23 של קשת. הליקוי הזה מתרחש במשולש משושה למאדים, וזה מכניס שם המון המון אנרגיה, ואחר כך גם כן בצמידות למרקורי, סליחה, במולות או בצמידות למרקורי, כלומר מרקורי מעורב שם גם הירח עומד בצמידות למרקורי, ולכן מרקורי נכנס שם גם בעצם בתוך המיקס הזה. הוא מגיע אל לב השמש ביום לאחר מכן. והזמן הזה קודם כל יכול להפיל לנו הרבה תובנות חשובות לגבי האמת שמדריכה אותנו בחיים, לגבי תפיסת העולם שלנו, לגבי הפוטנציאל היותר גדול שאנחנו רואים שאנחנו יכולים להגיע אליו, הן באופן אישי והן באופן קומונלי חברתי. אנחנו הולכים להבין הרבה דברים שקשורים למערכות שלטוניות בעולם. בכל העולם אנשים מבינים, בין אם הם רוצים או לא רוצים, שחייבים להתקדם קדימה, שאי אפשר להמשיך עם שיטת ממשל ששולחת אנשים לעשות את העבודה שלנו ומורידה מאיתנו את האחריות, ופעם בארבע שנים שולחת אותנו לשים איזה פתק, וכל שאר הזמן להתעצבן על חר העבודה ובזבוז הכספים שנעשים בשמנו. הקורונה מחייבת אותנו להתקדם ולהבין שבין אם הם ירצו או לא ירצו, בין אם אנחנו נרצה או לא נרצה, בקרוב מאוד, יותר קרוב ממה שאתם חושבים, אנשים יוכלו להצביע מהבית שלהם. והם יוכלו להצביע מהבית שלהם דרך המכשיר האלקטרוני שלהם וטביעת העין וטביעת האצבע שלהם, הזהות האלקטרונית האונליין שלהם. הם יוכלו להצביע על הרבה יותר דברים. אין שום צורך שאני אשלח עכשיו, ולא משנה איזה חבר כנסת, לעשות את העבודה בשבילי, ושיהיה לו לשכה, ושיהיה לו רכב, ושיהיה לו תקציבים. כשאני יכולה להיכנס למחשב, ואם אכפת לי למשל נושאים של זכויות בעלי חיים ובריאות של ילדים, אלה יהיו הנושאים שאני מיודעת בהם ודאג להיות אקטיבית בהם. אני לא יכולה להיות אקטיבית בהכל, יש לי גם חיים אחרים, אבל בנושאים האלה שהם מאוד חשובים לי ולליבי ולחיי, אני אדאג להצביע דרך המכשיר האלקטרוני שלי, דרך הזהות האלקטרונית שלי, ואני אוכל להחליט ולקחת אחריות אישית על מה שקורה פה בארץ הזאת, על מה שקורה בחיים שלי, מבלי להאשים אף אחד אחר מכך שדברים הם לא לרוחי. אנשים לא יוכלו להגיע אפילו להצביע בקלפיות רגילות עם הקורונה, ככה שהדחיפה הזאת לתוך האונליין היא הרבה יותר מהירה ממה שנדמה. עד הקורונה אני חשבתי שיקח שנים עד שזה יקרה, ועכשיו אני כבר בטוחה שמהר מאוד אנשים יבינו שאם אני תושבת רחוב X ברמת גן, בבניין שיש בו 12 בתי אב, ויש לי כוח של אחד מ-12 להחליט מה קורה בבניין במסגרת החוקה הישראלית,
או חוקי היסוד הישראלים. כחלק מדיירת ברחוב X ברמת גן, אני יכולה כאחד מ-X תושבים ברחוב הזה להחליט מה קורה ברחוב, אבל אנחנו רוצים שאצלנו תהיה מוזיקה בערב ברחוב ואורות על העצים. מותר לנו על פי חוקי היסוד של מדינת ישראל. אוקיי? אנחנו לא יכולים להחליט שאנחנו תולים חתולים כל יום בשש על העצים, נכון? כי זה בניגוד לחוקים של מדינת ישראל. ואותו דבר כתושבת רמת גן, שהיא תושבת שהיא אחת מ-X תושבים, ותושבת ישראל, שהיא אחת מ-X תושבים, ותושבת העולם, שהיא אחת מ-X אזרחי העולם. מאוד פשוט, מאוד אפשרי, ויש הרבה אנשים שיאבדו הרבה מאוד כוח. כי הכוח הזה באמת יינתן לכם, לנו, לציבור. ועל זה אנחנו צריכים להילחם, ואת זה אנחנו צריכים לחשוב. את האחריות הזאת אנחנו צריכות לקחת. אז הליקוי חמה המלא הזה, דרך אגב, לא יראה מישראל, הוא זמן של שינוי עמוק. הוא זמן שבו הזמן מרחב לא פועלים אותו דבר, לא מרגישים אותו דבר, ושינויים אסטרטגיים מתרחשים בכלום זמן. בשביל להבין אם הליקוי הזה נוגע לכם באופן אישי במפה, בחיים או לא, לכו למפת הלידה ותבדקו אם יש לכם משהו סביב 23 מעלות של המזלות המשתנים, שזה קשת ותאומים ובתולה ודגים. כל נושא מערכות היחסים, הכסף, האהבה, גם ההוצאה של הכספים, גם האכילה, הולך להיות יותר משוחרר, יותר אופטימי וחסר דאגות. שימו לב לא לעלות במשקל, שימו לב לא לעשות שטויות, לא להוציא כספים בזמן הזה. המוח והמחשבות והמילים הולכים להפוך להיות עוד יותר מהירות, עוד יותר אנרגטיות. ונוס גם עוברת לקשת ביום שלישי ה-15 לחודש. חירון הפצוע מרפא מתחיל ללכת קדימה, ואנחנו מתחילים להרגיש אולי שאנחנו בכל זאת מצליחים לעבוד פה על איזשהו פצע לכדי ריפוי. מרקורי כוכב התקשורת עומד במשולש למאדים, כל המחשבות, המילים הופכות ליותר ויטליות ומהירות, אמרתי, וגם ונוס במשושה לשבתאי. מערכות יחסים כרגע שהן אמיתיות ובעלות ערך יקבלו משנה תוקף, ואלה שלא יוכלו להתקלף במהירות ובקלות מהחיים שלנו. יום רביעי בערב אינטנסיבי, שימו לב, מבחינה אנרגטית. יום חמישי גם שבתאי חוזר ונשאר הפעם במזל דלי, הכניסה שלו לדלי, יחד עם יופיטר יומיים לאחריו, והצמידות שלהם בשבוע הבא ביום היפוך החורף, ביום היפוך החורף. זה אירוע מכונן באסטרולוגיה, זה אירוע שקורה פעם ב-20 שנה, אבל פעם קורה במזל אוויר אחרי שזה לא היה במזל אוויר מאות שנים. כלומר, כבר מאות שנים היינו באדמה, עכשיו אנחנו עוברים לאוויר. זה מסמל את הפתיחה הזאת של עידן הדלי, האנרגיה הדלאית שנכנסת בשנת 2020 אל כולנו ומשנה לנו את החיים באופן הרבה יותר מהיר ומשונה ממה שאנחנו אי פעם יכולנו לצפות. יום שבת הוא יום מדהים לריפוי, הוא יום מצוין לעבודה רגשית, הוא יום מצוין לסליחות, הוא יום מצוין לכל עשייה של פרויקט רוחני, אמנותי, ריקוד, השראה. שימוש בדמיון, טבע, חופש, וגם פשוט צ'ילינג אאוט והקשבה על הדממה יכולה להיות נהדרת ביום הזה. גם ונוס עומדת במשולש לחירון, יום מעולה לרפא את עצמנו ואחרים דרך הקשרים האוהבים המטפחים שיש בינינו, אוכל ושתייה והחושים שלנו, עצם היותנו במעטפת גוף בשרית, חושית.
אני רוצה להודות לכם על זה שאתם עוקבות ועוקבים, וכמובן מגיבים על הסרטונים האלה ומשתפים אותם, זה חושף אותם ליותר אנשים. ואנחנו נתראה בשבוע הבא, שנחיה הרבה ונשגשג, כאן יפה אליו. להתראות.